שלום לכולם שוב, שמי אלה. אני מניחה שאתם יכולים לראות אותי באיזושהי פינה למטה במסך המשותף שלנו. ואנחנו היום בפעילות שמתאימה, חלק ממנה מתאימה גם לילדים וגם למבוגרים, שזה החלק של ההרצאה. ואחרי זה אנחנו נעבור ליצירה, שזה משהו שמתאים בעיקר לילדים, עם קצת סיוע ממבוגרים. אז שוב ברוכים הבאים וברוכות הבאות, אני אלה כאן איתי ככה מאחורי הקלעים גם יעל בן דור שעוזרת לנו בכל הקטעים, קטעים הטכניים, אני הייתי, לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיה. אז עכשיו אנחנו נתחיל, אז מי שרוצה לעשות איתנו גם יצירה, א' זה יהיה בסוף, אחרי ההרצאה, וב' אתם צריכים להכין כמה דברים בסיסיים שתכף אני אגיד מה הם. אבל הכי חשוב כמובן, אם פתאום תהיה אזעקה, חבר'ה, אז אני רוצה שאתם תהיו במקום מקום טוב, במקום מוגן, ותעזבו את הכל, קחו איתכם את הלפטופ או את הטלפון הנייד, ולכו למרחב המוגן, בין אם זה ממד, בין אם זה חדר המדרגות, או כל מה שיש לכם בסביבה. אני גם אעשה את זה, אני אלך איתכם. מי שיש לו מחשב נייח, זה יהיה קצת יותר מאתגר, אבל עדיין, תשהו 10 דקות במקום מוגן, זה מאוד מאוד חשוב. המצרכים ליצירה שלנו היום, זה כמו שאתם יכולים לראות כאן במצגת, זה שני גלילים, אפשר אפילו גליל אחד, אם אין לכם שניים, לא חייב גליל נייר טואלט, אפשר אפילו גליל נייר מגבת, או סתם גליל כלשהו, רדיד אלומיניום, גומיה משרדית, קיסם שיניים, מספריים וצבעים, זה הכל. חומרים מאוד מאוד בסיסיים, אז אם עדיין אין לכם, לכו תביאו עכשיו או בסוף ההרצאה, הכל טוב. ותכירו גם את חתול האסטרונומיה, אגב מי שציירה אותו זו גם יעל, הוא מלווה אותנו בכל השיעורים, בכל החוגים שלנו, ואגב ילדים אתם מוזמנים להירשם לחוגים, ההורים יותר נכון, יש לנו חוגים בקריית אונו, בפתח תקווה, בתל אביב, בית ספר תל נורדאו, בתל אביב, מוזיאון ארץ ישראל, מה לא אמרתי? חולון אמרתי, אם לא אז אוי ובוי לי, איך שכחתי, וכמעט בחצי מהמקומות זה מתחיל כבר שבוע הבא, אז אם אתם רוצים להירשם, כנסו לאתר של עולם האסטרונומיה, חפשו שם חוגים לילדים ותירשמו. בואו נתחיל מלפני אלפי שנים, אני לוקחת אתכם עכשיו אחורה בזמן, במכונת זמן, מה היה הכלי היחיד בעצם שאנחנו צפינו באמצעותו בחלל? אז מן הסתם הכלי הזה היו העיניים שלנו, לא היה משהו אחר, עוד לא המציאו טלסקופ. והאמת בעין אפשר לראות המון דברים בחלל, אפשר לראות את הכוכב שלנו. כן, מי שלא ידע, השמש שמאירה לנו כל יום זה למעשה כוכב, זה גוף שמייצר אור. אז כוכב הוא גוף שיש לו תהליכים תרמוגרעיניים, איזה כללה, בליבה, וזה מה שגורם לו לייצר אור. אז השמש שלנו זה דוגמה לכוכב. חוץ מהשמש כמובן רואים את הירח, זה גם כן נמצא בחלל, רואים את המופעים שלו, ומי שיגיד לי, רואים גם את המכתשים בעין, אז לא. טעיתם. את המכתשים לא ניתן לראות בעין. מה שאתם רואים על הירח ככתמים אפורים, כתמים גדולים כאלה שעכשיו אני מצביעה עליהם עם העכבר שלי, אז אלה הם לא מכתשים, אלה הם ימות. ומי מכם שהיה ברמת הגולן בטח זוכר שכל הסלעים שם מאוד מאוד כהים, בצבע אפור כהה, כמעט שחור, ולמעשה אלה ימות של בזלת, פעם הייתה לבה שיצאה משם, התקררה, הפכה לסלע בזלת, ועד היום זה נראה לנו כהה, גם על כדור הארץ וגם על הירח. אז אלה הם ימות, אותם אתם רואים בעין, זה לא מכתשים. בעין אתם גם רואים דברים כל כך רחוקים, שזה אפילו לא מיליארדי קילומטרים, זה טריליוני קילומטרים, ואני מדברת על כוכבים. אפילו מהעיר רואים כמה כוכבים הכי הכי בהירים, כן? את כל החברים לא רואים מתוך העיר, אבל את הבהירים רואים,
וזה שמשות רחוקות, בדיוק כמו השמש שלנו, אבל הרבה יותר רחוקות, כך שאפילו טלסקופ לא יכול להגדיל אותם. אז דמיינו לעצמכם, אתם מסתכלים בעין, אפשר לחשוב כמה זה כבר עוצמתי, אבל אפילו בעין אנחנו רואים את הדברים המאוד מאוד מאוד רחוקים. אפשר לראות גם תופעות למיניהן שמתרחשות בחלל, כמו למשל ליקויים, זה כשהירח פה, בדוגמה הזאת אתם רואים ליקוי חמה, כשהירח מסתיר את השמש במלואה, ומי שיגיד לי, אוי, זו תופעה נדירה, אז אני אגיד לא. הרבה פעמים אני אגיד לכם לא, אבל גם הרבה פעמים כן. התופעה הזאת היא לא נדירה, זה קורה כל שנה, זה יכול לקרות אפילו פעמיים בשנה, בכיף, אין שום בעיה, אבל כל פעם במקום אחר על כדור הארץ. אז תצטרכו לטייל הרבה אם אתם רוצים לראות ליקוי חמה מלא, כי הצל של הירח הוא ממש ממש קטן, ורק מי שנמצא בצל המלא של הירח יכול בעצם לראות את הליקוי המלא. ואחד הדברים הכי יפים שאפשר לראות בעין, וזה נמצא בחלל, זה כמובן הבית שלנו, הבית הגדול שלנו, המורחב. כן, אנחנו יכולים להגיד הבית שלנו זה ירושלים או תל אביב או חיפה, כל אחד איפה שהוא גר, אבל הבית הגדול שלנו זה ישראל. אז גם כאן, הבית שלנו זה מערכת השמש, זה הבית הקטן, השכונה הקטנה, אבל המדינה שלנו זה שביל החלב, זו גלקסיה שבה נמצאת לא רק מערכת השמש שלנו, אלא מערכות שמש רבות אחרות. אז את זה אפשר לראות גם כן בעין, אבל רק ממקומות חשוכים, ושימו לב, גם לא בכל עונה. אם אתם תיסעו נגיד עכשיו למדבר, אז אולי תספיקו לראות את השאריות של שביל החלב ממש בשעה הראשונה של הערב, ואז כל הערב אתם לא תראו שביל החלב, כי זה תלוי גם בעונות. העונה הכי טובה זה קיץ, אז הוא נראה הכי יפה. והדבר האחרון שאני אזכיר מבין מה שאתם יכולים לראות בעין בחלל, אלה הם כוכבי לכת, כוכבי לכת כמו מאדים, צדק, שבתאי, נוגה וחמה, רק חמישה. מה עם כל השאר? אותם לא רואים בעין, בשביל זה צריך טלסקופ. טוב, כמובן גם כדור הארץ, אבל בסדר, זה לא בחלל, זה פה, זה לא נחשב, אז תסלחו לי. והנה עכשיו אנחנו קופצים קדימה בזמן, אבל עדיין אנחנו בעבר. אנחנו עכשיו בתחילת המאה ה-17. במאה ה-17, ככה זה יצא, כבר הייתה אופטיקה די מפותחת, והרבה אנשים ידעו לייצר משקפיים. זה היה מאוד נפוץ באירופה ולא רק, אז היו הרבה אופטיקאים, ואופטיקאים התעסקו בעדשות. וככל הנראה, פשוט הגיע הזמן לזה, שמו עדשה מול עדשה, שיחקו עם הסוגים של העדשה, שיחקו עם המרחק בין העדשות, ויצרו את מה שנקרא צינור ראייה. את המילה טלסקופ אחר כך רק המציאו, טלה זה מרחק, רחוק, וסקופ, כמו שאנחנו יודעים, מהר הצופים, מאונט סקופוס, סקופוס זה לצפות, לצפות למרחק, טלסקופ. אז מי שהמציא אותו, זה לא היה גלילאו גלילי, הנה עוד מיתוס שאני שוברת לכם. אז הראשון, או בין הראשונים, היו כמה אנשים. אחד מהם זה הנס ליפרהי, הוא היה הולנדי, השני זכריה ינסן, והיו גם עוד, יכול להיות שהיו הרבה, פשוט אנחנו לא מכירים את השמות שלהם. אז הם אלה שהמציאו צינור ראייה, הם לא דיברו אחד עם השני, לא כלום. פשוט הגיע הזמן, מה שנקרא. אז מה היה המבנה של טלסקופ ראשון? טלסקופ שובר אור. למה? כי עדשות, יש להם תכונה, האור שעובר דרך העדשה נשבר, כלומר מפסיק לנוע בקו ישר, מתעקם, כן, והקווים נפגשים בנקודה אחת שנקראת נקודת מוקד. אז בקיצור, זה היה צינור, בקצה אחד של הצינור הייתה עדשה גדולה, אגב היום זה כבר כמה עדשות יחד ולא עדשה אחת, ובקצה השני של הטלסקופ עדשה קטנה יותר, שם אנחנו מצמידים את העין ולכן זה נקרא עינית.
אז זה היה מבנה מאוד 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 פשוט, זה היו שני צינורות שאחד נכנס לתוך השני, כדי שנוכל לשנות את המרחק בין העדשות, כי זה תלוי גם בראייה שלנו, גם במרחק שבו נמצא הגוף שאנחנו מסתכלים עליו. ואם אני אשאל אתכם מה תפקידו של טלסקופ, הרבה ילדים רבים ואפילו מבוגרים רבים אומרים, נו מה, ברור, להגדיל. אז הנה אני אשבור לכם עוד מיתוס. התפקיד העיקרי של טלסקופ זה לאסוף אור. כן? ופה זה מזכיר קצת דלי וכוס. בכוס נכנסים מעט מים ובדלי נכנסים הרבה מים. אז אותו דבר טלסקופים. אם אני אבנה טלסקופ קטן, כלומר אשים בו עדשה קטנה מקדימה, או מראה, היום רוב הטלסקופים זה עם מראות. אז אם העדשה או המראה היא קטנה, אז הטלסקופ יאסוף מעט אור. ואם היא גדולה, הוא יאסוף הרבה יותר אור, פי כמה וכמה. כן? וזה טוב לנו, כי בטלסקופ קטן אני אוכל לראות רק דברים שמאירים חזק, כמו למשל את הירח, את השמש וכו'. כן, גם כוכבי לכת, אלה שהם יחסית גדולים וקרובים. ובטלסקופ גדול אני אוכל לראות גם דברים ממש רחוקים וחיוורים, כמו גלקסיות רחוקות, צבירי כוכבים וכו' וכו' וכו'. אז מן הסתם היום אנחנו רוצים שיהיה לנו טלסקופ כמה שיותר גדול. אבל עצרו לפני שאתם רצים לחנות להזמין טלסקופ על. כן, אנחנו גרים בעיר, חבר'ה, רובנו, לא כולנו, אני לא יודעת מאיפה אתם, אבל רובנו גרים בתוך העיר, ומה שקורה בעיר, יש לנו זיהום אור, יש לנו את כל האורות של פרסומות ובתים, ומלא מלא מלא דברים שמאירים, אז טלסקופ אוסף גם את האור שלהם, ולא רק את האור של כוכבים או של משהו שאנחנו כיוונו אותו לשם, כן? אז למעשה, אם אתם קונים טלסקופ שהוא ממש גדול, עדיין מתוך העיר אתם לא תוכלו לראות הרבה דברים. ואגב, לפני שאנחנו עוברים לנושא העיקרי שלנו, שהנה הגיבור היום, גלילאו גלילי, לפני שאנחנו עוברים לזה, אני רוצה להגיד לכם, והנה אני עכשיו בדיוק פותחת אצלי גם כן את הלייב של פייסבוק, אז אתם יכולים גם לשאול שאלות, אני רק מנסה לגרום לזה להיות שקט, הנה יופי. יש לנו תגובות מתחת לפוסט, אז אתם יכולים באמת לשאול שאלות ואני תוך כדי אנסה קצת להסתכל ולראות ולנסות לענות על השאלה שלכם, במיוחד אחרי שנסיים. אז גלילאו גלילי לא המציא טלסקופ, זה מיתוס די מפורסם שאומר שהוא המציא טלסקופ, הוא לא. אוקיי, שוב זה מדבר יחד איתי, אז אני שוב אנסה איכשהו להשתיק את זה, אוקיי. אז גלילאו גלילי קיבל את התרשים של הטלסקופ, מאיפה? מהנס ליפרהה, הם היו מתכתבים, או מישהו מבין החברים שלהם קישר ביניהם, ואז לפי התרשים הזה גלילאו בנה את הטלסקופ משלו, ולא רק בנה, הוא גם שכלל אותו, הוא שיפר את הדגם של הטלסקופ, ואז הוא עשה דבר מאוד מאוד חכם. עזבו שהמשוגר הזה הסתכל לשמיים, נו באמת, מי מסתכל על השמיים? מה היה שם לראות? באותה תקופה, אם כבר, אז היו מסתכלים על האדמה. אבל גלילאו גלילי, חוץ מזה שהוא הסתכל לשמיים, הוא הבין שבשביל לחקור את השמיים, הוא צריך גם זמן, גם כסף, גם איזשהו תפקיד שיפרנס אותו. אז מה הוא עשה? הוא הגיע לשליט של אותה עיר שהוא היה גר בה, הוא היה גר באותה תקופה בוונציה, שליטים של וונציה זה דוז'ים, ככה זה נקרא, הדוז' של וונציה, הנה הוא, אתם רואים שהוא יושב פה, ישר רואים מי השליט כאן, וגלילאו גלילי עומד, אז הוא הגיע לדוז' ואמר לו, בוא נעלה למגדל גבוה, אתם רואים שפה הם יושבים במגדל מאוד מאוד גבוה, שנמצא במרכז העיר וונציה, עד היום הוא קיים, כן? אז אתם יכולים לבקר שם ולעלות לשם. והוא אמר לשליט, בוא תסתכל בתוך צינור הראייה שבניתי, תסתכל על הים.
הוא אמר, תסתכל על הים ותראה את הספינות. תראו איזה חכם הוא היה. למה זה חכם? כי הדוש באמת הסתכל על הים, והוא ראה ספינות בצינוריה, בטלסקופ, ובעין לא רואים אותן. ואז הוא הבין שטלסקופ מקנה יתרון צבאי עצום למי שיש לו אותו. כי לא לכולם יש טלסקופ, זה היה דבר מאוד מאוד, זה היה חדש באותה תקופה. ואז הדוש אמר לגלילאו, בוא תבנה לי הרבה כאלה, תעשה לי הרבה כאלה ואז אני אשתמש בזה בצבא, אנחנו נוכל להתגונן מפני האויבים. וזה מה שגלילאו עשה, הוא גם קיבל תפקיד חדש, תפקיד חשוב באוניברסיטה, והתחיל גם לחקור את השמיים וגם לייצר עוד טלסקופים וגם לשפר אותם. אז כשהוא כיוון סוף סוף את הטלסקופ לשמיים, מה הוא ראה? בשביל להבין מה הוא ראה, אנחנו צריכים קודם כל להיכנס לתוך הראש של אותם אנשים שהיו חיים באותה תקופה, לפני 400 שנה. מה היה אצלם בראש? איך הם ראו את העולם? מה הייתה תפיסת העולם שלהם? אז באותה תקופה, מי שהיה שליט אמיתי, חבר'ה, זה לא היה הדוג' של ונציה, השליט האמיתי בכל החיים של אירופה באותה תקופה, זו הייתה הכנסייה הקתולית. הכנסייה שלטה בהכל, היא הייתה מאוד מאוד חשובה, ואוי ואבוי לכם אם הייתם אומרים משהו נגד הדעות של הכנסייה. והדעות של הכנסייה התבססו על שני דברים. הם התבססו על התנ"ך שלנו, של היהודים, ועל הברית החדשה, וגם על הכתבים של אריסטו. מי זה אריסטו הבחור הזה? אריסטו חי לפני יותר מ-2300 שנה, אבל הוא היה כל כך חכם שכבר באותה תקופה, לפני 2300 שנה, הוא קבע למשל שכדור הארץ הוא כדור. שזה היה מהפכני לחלוטין, הרי תחשבו לפני 2000 שנה, כן, מה היה? שום טכנולוגיות, שום מדע, כלום. אנשים חיו על האדמה, ורוב האנשים מן הסתם חשבו שהאדמה היא שטוחה. אגב, עד היום יש כאלה, לא חכמים במיוחד, אבל אריסטו הסתכל על ליקויי ירח, הוא צפה בליקויים, והוא ראה שכל פעם הצל של כדור הארץ שהוא מטיל על הירח, עגול, ורק כדור יכול להטיל צל עגול בכל פעם. אז הוא אמר שכדור הארץ הוא כדור, אבל מצד שני הוא טעה והוא אמר כדור הארץ הוא במרכז, הכל מסתובב סביב כדור הארץ. זו הייתה טעות שהשפיעה יותר מ-1000 שנה אחרי מותו. כן, אנשים התרגלו לחשוב שכדור הארץ זה מרכז העולם, וכל האנשים בתקופה של גלילאו גלילי גם כן חשבו ככה. לא רק זה, הם חשבו למשל שהירח והשמש וכוכבי לכת וכוכבים וכל מה שנמצא בשמיים מורכב מחומר שנקרא אתר, שזה חומר מושלם, בלי פגמים, בלי כתמים, נקי, אלוהי. כן, ככה הם חשבו, כל מה שמחוץ לכדור הארץ מורכב מאתר. ומה רואה גלילאו בטלסקופ שלו? הנה תסתכלו, הוא מסתכל דבר ראשון על הירח. זה הדבר הכי בולט, אז מאוד קל. ומה הוא רואה על הירח? אוי ובוי, איזה אתר, איזה מושלם, איזה בלי כתמים. הוא רואה ירח מלוכלך, עם כל מיני כתמים אפורים, עם בורות. ואפילו הוא מצא שם הרים, בדיוק כמו על כדור הארץ. אז הוא חשב לעצמו, לא יכול להיות, מה זה? הירח בנוי לא מיתר, הוא כנראה בנוי מאותו חומר כמונו, כמו כדור הארץ שלנו. וזה קצת לא מסתדר עם אותה תפיסת עולם ששלטה באותה תקופה. אבל הוא המשיך את התצפיות שלו. אגב, פה בצד אתם רואים את הירח מצולם, כן, בצילומים מודרניים, והוא המשיך להסתכל ולצפות בצדק. פה אתם רואים דף מתוך הרישומים שלו. הוא לא סתם צפה בטלסקופ. חבר'ה, ככה לא עושים מדע. מי סתם להסתכל בטלסקופ? זה לא יעזור. ככה לא עושים מדע. אז איך עושים מדע? צופים בטלסקופ. לילה אחרי לילה, שבוע אחרי שבוע,
חודש אחרי חודש ושנה אחרי שנה על אותו דבר. ומתעדים את התצפיות ואחרי זה מנתחים אותן. ואז כבר אפשר להגיע לאיזה שהן תוצאות שיהיה להם ערך מדעי. כי אם אתם סתם צופים בטלסקופ זה לא יעבוד. אז מה הוא ראה כשהוא הסתכל על צדק? הוא ראה כדור, הנה הוא צייר פה עיגול. העיגול הזה זה צדק. ואז הוא ראה שתי נקודות לידו. אוקיי? מה שרואים זה מה שמציירים. הוא צייר אותם. יומיים אחרי זה הוא שוב מסתכל בטלסקופ, שוב מכוון אותו לצדק, שוב רואה עיגול, אבל הוא רואה רק נקודה אחת מצד ימין ולא שתיים, ושתי נקודות עברו לצד שמאל. מה קורה פה? חשב גלילאו גלילאי, ממש מוזר. ואז למחרת או כמה ימים אחרי זה הוא מסתכל והוא רואה שלוש נקודות, כולן מאותו צד, ואז הוא רואה אפילו ארבע. ואז פתאום, אחרי הרבה זמן שהוא הסתכל וחקר ורשם וחשב וניתח, הוא פתאום קלט שהדברים האלה, הנקודות הקטנות האלה, זה משהו שמסתובב סביב צדק, משהו שמקיף אותו. רגע, הרי אמרנו שבאותה תקופה היה נהוג לחשוב שהכל מקיף את כדור הארץ. אז איך יכול להיות שפתאום יש לנו דברים שמקיפים את צדק? לא יכול להיות. לא יאמן, הוא לא האמין לעיניים שלנו, אבל כן, הוא צפה שוב ושוב, הוא המשיך לתעד חד משמעית, הנקודות האלה הקיפו את צדק. איזה טירוף. והנה בצד ימין אתם רואים את הצילום המודרני, העכשווי של צדק, וכן, אני כבר רואה אתכם מנסים לנקות את המסך, כי הופיעו פה כמה נקודות, זה לא לכלוך על המסך שלכם, זה הירחים של צדק, אתם רואים פה לפחות שתי נקודות, הנה עכשיו גם אני מנקה את המסך, לוודא כמה נקודות רואים פה, שתיים או אפילו שלוש נקודות ליד צדק מצד ימין ממנו, זה בעצם הירחים שלו בצילום מודרני, וזה צילום של אלה שרטיאל, חברה טובה שלי מאיך זה שכוכב, מקווה שאתם מכירים גם אותה. ואז גלילאו הסתכל גם על השמש. אל תשאלו אותי איך, בדרך כלל מי שמעז לצפות בשמש בטלסקופ מאבד את הראייה. כן, איך אומרים, יש אפילו בדיחה כזאת די אכזרית על השמש, בטלסקופ אפשר להסתכל רק פעמיים, בעין ימין ובעין שמאל. כן, בזה זה נגמר, כי לא יישאר לכם לא עין ימין ולא שמאל. השמש נורא מסנברת, חבר'ה, גם אם אין לכם טלסקופ, אל תסתכלו על השמש, זה נורא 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 מסוכן, אפילו סתם בעין, גם במשקפי שמש, אני מדגישה, משקפי שמש עדיין לא אומרים שאתם יכולים להסתכל על השמש ישירות, רק כשהשמש בשקיעה, רק אז אתם יכולים באמת להסתכל עליה בלי סכנה. אז גלילאו צפה גם בשמש, ומה הוא ראה? הוא נדהם לראות שיש עליה כתמים. אוי ובוי, כמה הסתבכנו. כתמים על הירח, הרים ומכתשים על הירח, ירחים של צדק שמקיפים אותו ולא את כדור הארץ, וכתמים על השמש, אוי ובוי, הכל בניגוד לכל מה שהיה נהוג לחשוב באותה תקופה על העולם. כי להזכירכם ולהזכיר למי שיצטרף אלינו עכשיו, היה נהוג לחשוב שהכל עשוי מאתר, כל מה שמחוץ לכדור הארץ עשוי מחומר מושלם ובלי פגמים ובלי כתמים. והנה צילום של השמש שלנו מתקופה מודרנית, וגם כן רואים עליה כתמים. הכתמים האלה אגב זה מקומות קרים יותר על פני השמש, והם תוצר של הפעילות המגנטית. אז עכשיו, מאז שהמצאנו טלסקופ, אפשר לראות מלא דברים. לא רק מה שראינו בעין מקודם, אפשר לראות בטלסקופ, מכתשים על הירח. והנה עכשיו אני אדגיש, כמו שהדגשתי בהתחלה, הכתמים האפורים הגדולים האלה זה לא מכתשים, אלה הן ימות. אבל מכתשים זה החצ'קונים העגולים הקטנים האלה. כן, אתם רואים אותם במיוחד בקצה של הירח, לא כי יש פה יותר, אלא ככה זה מואר. אז המכתשים האלה זה בורות שנוצרו מהתנגשות אסטרואידים בירח שלנו, וזה נראה לכם קטן, אבל כמעט כל מכתש גדול שאתם רואים פה
הוא בקוטר של איזה 100 קילומטרים או 70-80 קילומטרים, כמו מפה לירושלים, סליחה, רמת גן, איפה זה פה? אני לא יודעת איפה אתם גרים. כמו מתל אביב לירושלים, או כמו מתל אביב לחיפה אפילו. זה ענק. בטלסקופ אפשר לראות גם שני כוכבי לכת נוספים במערכת השמש שלנו, שאליהם אורנוס ונפטון. אותם לא ניתן לראות בעין, את אורנוס עוד איכשהו, אם אתם בדיוק יודעים איפה להסתכל, ורק ממקום סופר חשוב, את נפטון אין סיכוי לראות בעין, רק בטלסקופ. בטלסקופ רואים גם את הירחים הגליליאניים, ככה אנחנו קראנו לאותם ארבעה ירחים גדולים שמקיפים את צדק, והאמת, רואים אותם אפילו במשקפת פשוטה. שיעורי בית, סתם, זה לא חובה. רק מי שרוצה, וזה ממש שיעורי בית כיפים. עכשיו כבר חשוך. אז אחרי שנסיים, בתקווה ולא יהיו אזעקות, תצאו החוצה. תצאו החוצה, תסתכלו מזרחה, תשאלו את ההורים שלכם איפה זה מזרח, אם אתם לא יודעים, ותמצאו שם נקודה בולטת בשמיים. זהו צדק, אין סיכוי שתתבלבלו, כן? כי כל שאר הכוכבים הם הרבה יותר חיוורים. צדק הוא לא כוכב, הוא כוכב לכת במערכת השמש שלנו, ולא סתם כוכב לכת, הוא כוכב הלכת הגדול ביותר במערכת השמש, ולכן הוא מחזיר המון המון אור שמש, ונראה מאוד בהיר בשמיים שלנו. אז תסתכלו על צדק בעין, תראו את הנקודה הזוהרת במזרח, ואם יש לכם משקפת, אז קחו גם את המשקפת ותסתכלו על צדק, ואם תחזיקו אותה מספיק יציב, אז אתם תוכלו לראות את הירחים של צדק במו עיניכם דרך המשקפת. רואים בטלסקופ גם את טבעות שבתאי. אפשר לראות אותם לא ככה אמנם, גם היום אם יש לכם טלסקופ, כי שבתאי גם כן נמצא עכשיו בשמיים. הוא נמצא בדרום, יותר מאוחר בערב בדרום מערב, קצת יותר מאתגר למצוא אותו, אז אני אחסוך את זה, אני לא אתן לכם עוד שיעורי בית. אבל מי מכם שרוצה, תנסו, תראו כוכב לא הכי בהיר, אבל די בהיר, בדרום, והוא לא מרצד, הוא לא מנצנץ בניגוד לשאר הכוכבים, כי זה לא כוכב, כן? זה כוכב לכת שבתאי. וואו! וכמובן, הדברים הכי הכי יפים, אבל פה אני קצת משקרת לכם, כן? בטלסקופ אפשר לראות ערפיליות. אממה, לא בצבעים כמו שאתם רואים כאן. את הצבעים אפשר לראות רק בצילומים. כן, לפעמים מצלמים ובאמת רואים שם צבע מאוד מאוד יפה ובולט וזה אמיתי לחלוטין. ולפעמים מצלמים דרך כל מיני אורכי גל שהעין שלנו לא רואה ואז מקנים לזה צבע שלא באמת קיים שם. אז זה תלוי. אבל בכל אופן הצבעים הם לא שקר. הצבעים באמת לרוב קיימים שם, וכשמצלמים אפשר לראות את זה. בטלסקופ בעין, בערפילית הזאת, ערפילית אוריון, אפשר לדמיין קצת צבע, לא ממש לראות את זה ככה, אבל כן לדמיין צבע. פה עוד ערפילית מאוד מאוד מפורסמת, עמודי הבריאה. גם טלסקופ ווב צילם אותם, לא רק טלסקופ הבל, פה אבל אתם רואים את הצילומים המפורסמים של הבל. ועוד משהו שרואים בטלסקופ, זה צבירים של כוכבים. צבירי כוכבים פתוחים, כמו שאתם רואים כאן, אין להם צורה מוגדרת. יש כאן צביר שאני מקיפה אותו באחבר, בפינה הימנית עליונה, ויש גם בפינה שמאלית למטה עוד צביר. שני צבירים פתוחים, שאגב רואים אותם באותו שדה ראייה בטלסקופ. זה מדהים ביופיו. אחד הדברים הכי יפים שניתן לראות. וצבירים כדוריים. אלה, חבר'ה, אתם לא יכולים לטעות כשאתם רואים דבר כזה. מצבורים של מאות אלפי כוכבים, במקרים מסוימים אפילו מיליוני כוכבים, ששוב, תזכרו, כל כוכב פה זה שמש, מטורף לגמרי. אז את הדברים האלה אפשר לראות בטלסקופ, והדברים הכי רחוקים, הכי חיוורים, אלה הן גלקסיות אחרות. כן, כמו הגלקסיה שלנו, שביל החלב, אנחנו נמצאים בה, ואנחנו רואים אותה בעין ממקום חשוך,
אז יש עוד גלקסיות, אבל בשביל זה באמת אתם תצטרכו טלסקופ. יש רק גלקסיה אחת שאפשר לראות אותה בקושי בקושי, רק אם אתם יודעים איפה בדיוק היא נמצאת, ורק אם אתם נמצאים במקום מאוד מאוד חשוך, וזו גלקסיית אנדרומדה. אותה ניתן לראות בעין בגבול היכולת האנושית שלנו. והנה אנחנו עכשיו בסיפור, והסיפור הוא על גלילאו גלילי. אז אני עכשיו אבקש מיעל, בוא נראה אם יעל איתנו, בוא נראה אם אני יכולה לשתף איתכם את המסך של הסרטון. אני מקווה שכן. אני אשתף אותו בלי קול, אני אשתיק את הסרטון. למה? כי אנחנו לא רוצים לשמוע את זה באנגלית, אנחנו רוצים לראות את זה ולשמוע את זה בעברית. אז אני מקווה שזה בסדר. יעל, תעשי לי ככה אם זה בסדר, אם רואים את המסך של הסרטון. כן, אנחנו עכשיו מסתכלים על סרטון על גלילאו גלילי, על החיים שלו, והוא נולד בעיר פיזה באיטליה, במשפחה לא הכי עשירה, אפילו משפחה די ענייה. הם היו עובדים מאוד מאוד קשה כל הזמן. גלילאו, אפילו כשהוא היה צעיר, הוא היה משחק ומנסה כל מיני דברים. אמא שלו הייתה כל הזמן כועסת עליו, אומרת, נו, מה קורה? מה אתה מבזבז את הזמן? בוא תעבוד, בוא תעזור. אגב, באותה תקופה ילדים היו עובדים, כן? רק עכשיו יש לנו את התענוג הזה שילדים לא עובדים. ואבא שלו לימד אותו המון דברים, גם לנגן, גם שפות זרות, הוא גם לימד אותו לצייר, ואז הוא הבין שהבן שלו ממש טוב בזה, טוב בללמוד. אז הוא שלח אותו ללמוד, אבל לא היו בתי ספר. באותה תקופה למדו בכנסייה. כנסייה זה לאו דווקא היה משהו רע, כנסייה דאגה לעניים, וכנסייה דאגה לחינוך של ילדים. אז הוא שלח את גלילאו הצעיר ללמוד בכנסייה, והוא גדל, והוא היה תלמיד מצטיין, במיוחד הוא אהב מתמטיקה, וענף במתמטיקה שנקרא גיאומטריה, וממש התעניין בהכל, ומה שהכי עניין אותו זה מה שכתב אריסטו בתקופה העתיקה, ביוון העתיקה. הייתה תקופה מסוימת של ההורים של גלילאו, לא ממש היה כסף, אבל בכל זאת הם מצאו את התקציב בשביל שגלילאו ימשיך ללמוד, ואז גלילאו כבר הלך לאוניברסיטה, וגם שם הוא מאוד מאוד אהב ללמוד כל מה שקשור למתמטיקה וגיאומטריה, וגם כתבים של אריסטו. מאוד מאוד עניין אותו כל מה שאריסטו כתב על העולם, על זה שכדור הארץ הוא כדור, אבל גם על זה שכדור הארץ הוא מרכז העולם. הוא קרא גם את הספרים של קופרניקוס, שטען שיכול להיות שכדור הארץ דווקא מקיף את השמש. אף אחד באותה תקופה לא הסכים עם זה, כמעט אף אחד, אבל גלילאו זה ממש סקרן אותו, אז הוא המשיך בזה. והוא כל הזמן היה מתווכח, לא כולם אהבו את זה. שוב הייתה תקופה שלא היה להם כסף, הוא חזר הביתה, עזר להורים שלו, ואז עדיין הוא כל הזמן חשב על המדע, חשב על כל מיני דברים. כן, אני מעבירה פה קצת את הזמן קדימה, כדי שזה לא יהיה ארוך מדי, מכיוון שגלילאו גלילי כל כך אהב לשאול שאלות, ולא להסכים עם אנשים, היו הרבה שלא אהבו את זה. כל פעם היו קוראים לו לראש האוניברסיטה, לדקן, והוא היה אומר לו, מה קורה עם כל השאלות שלך? אולי תירגע כבר, תפסיק לחפור, כן? לא היה נהוג באותה תקופה לשאול הרבה שאלות. באותה תקופה גלילאו גם ביצע ניסוי מאוד מאוד מפורסם. הוא ביצע ניסוי שקשור למגדל פיזה, כן? אז הוא זרק ממגדל פיזה שתי אבנים, ככה נהוג לחשוב. למעשה שתי האבנים האלה, הוא לא זרק אותם, זה היה ניסוי מחשבתי, כן? זה רק היה ניסוי מחשבתי, הוא לא זרק שום דבר מהמגדל, אבל זה עדיין
היה ממש ממש יפה, והניסוי המחשבתי שלו עבד. הוא נהיה מפורסם, סטודנטים היו מגיעים אליו מכל מיני מקומות בעולם, והיו מקשיבים להרצאות שלו, כי הוא גם היה מרצה ממש ממש מבריק. ואז גם מגיע החלק שבו הגיע אליו תרשים של טלסקופ, והוא בנה טלסקופ משל עצמו, והתחיל לצפות בשמיים. ומה שנקרא כל השאר היסטוריה, אנחנו דיברנו על מה הוא ראה בטלסקופ, ראינו שהוא ראה שם את הירחים שמסתובבים סביב צדק, ולא סביב כדור הארץ, את הכתמים על השמש, את המכתשים וכתמים והרים על הירח, ומה שלא הזכרתי כאן, כי זה קצת מסובך, גלילאו גלילי גם ראה את המופעים של נוגה. כן, לגבי המופעים של נוגה, זה צריך ממש לעשות הרצאה שלמה נפרדת, ואולי אנחנו מתישהו נעשה את זה, אבל בהזדמנות אחרת. וכמובן שכל הסיפור הזה לא נגמר טוב. למה? כי כל מה שגלילאו גלילי ראה בטלסקופ, הלך בניגוד לתפיסות עולם של אותה תקופה. קראו לו לאפיפיור, שזה ראש הכנסייה הקתולית, והאפיפיור שאל אותו, תגיד, אתה באמת חושב שכדור הארץ הוא לא מרכז העולם? ומה גלילאו גלילי אומר? פה אני שובר אתכם עוד מיתוס. הוא אמר, טעיתי. סליחה, אני טעיתי. אני חוזר בי. כדור הארץ הוא כן מרכז העולם. טעיתי. ואז ריחמו עליו ולא הוציאו אותו להורג, אלא רק שמו אותו במעצר בית, שזה היה לא כיף בכלל, אבל לפחות הוא נשאר בחיים. הוא נשאר בחיים והוא המשיך לכתוב ספרים, והוא המשיך להסתכל, לצפות בטלסקופ ולחקור את החלל, והוא חי הרבה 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 שנים. באותה תקופה זה היה נחשב לחיים מאוד מאוד ארוכים, כן? אז זה הסרטון שלנו, עכשיו אני עוצרת אותו ומחזירה אותנו לרגע למצגת, ובעצם אנחנו מגיעים לחלק של... כן, כן, לחלק של היצירה שלנו. אבל קודם כל, לפני שאנחנו עוברים ליצירה, בואו נראה אם יש לנו שאלות. אני שוב אכנס עכשיו לפייסבוק, אל תעזבו, כן, אני נכנסת שוב לפייסבוק, ואני רוצה לראות אם כתבו לנו כאן שאלות. כן, אני פה השתקתי את הכל. בואו נראה. מתי צפויה להתחיל הפעילות? הנה, עכשיו, ממש עכשיו. בוא נשאל גם את יעל אם יש שאלות אולי שאני לא רואה לפני שאנחנו עוברים לפעילות שלנו. אולי פספסתי משהו. מה? או, הילד, כל הכבוד. מה זה ימות? בואו נחזור לצילום של הירח. כל הכבוד על השאלה קודם כל. ימות על הירח זה אותם כתמים רעים אפורים שאתם יכולים לראות אפילו בעין, כתמים גדולים, אפורים, כהים, רואים אותם גם בעין, בניגוד למכתשים שהם קטנים ורואים אותם בטלסקופ. איך נוצרו ימות? בעבר כשהירח שלנו היה צעיר, הקרום שלו, אור שלו במרכאות, אור בעין, היה מאוד מאוד דק, וכל פגיעה של סלע שטס בחלל, כל פגיעה של אסטרואיד, גרמה לכך שהקרום הזה היה נשבר, ולבה הייתה יוצאת לפני השטח. ואנחנו יודעים, כשלבה מתקררת, היא הופכת לסלע כהה, כמעט שחור, בזלת. אם הייתם ברמת הגולן, ראיתם שם סלעים כהים, זה אותה בזלת, כי ברמת הגולן, הייתה פעילות געשית פעם, ולבה זרמה, ואז התקררה, הפכה לסלע בזלת, זה אותה בזלת שאתם רואים על הירח שלנו. יופי, אחלה שאלה. בואו נראה אם יש עוד שאלות לפני שאנחנו עוברים ליצירה. אין עוד שאלות, מהמם. אז מה אנחנו עושים, חבר'ה? אנחנו יוצרים טלסקופ, שלמעשה זה יותר כמו מקרן או פלסקופ. פלנטריום. אם מישהו מכם היה בפלנטריום, אז ראיתם שבמרכז יש כזה
מכשיר שמקרין כוכבים על הקירות, על הכיפה למעשה. אז זה בדיוק מה שאנחנו הולכים ליצור עכשיו. מה אנחנו צריכים בשביל זה? אנחנו צריכים גלילים ומספריים. ובואו ניקח גליל אחד. אני אעצור את המצגת כדי שאתם תוכלו לראות אותי. בואו נראה איפה אני. איפה אני? אני אגדיל את עצמי, תסלחו לי. זה לא החדר הכי יפה, אבל זה מה יש. גליל, כן, בואו ניקח גליל, ובואו נעשה בו כזה חתך. חתך, אני מקווה שאתם יכולים לראות את זה במסך. חתך עד האמצע. אופה, גזרתי עד האמצע. כן, הנה החתך שלי. ועכשיו, מכיוון שהצלחתי לעשות את החתך הזה, אני יכולה לקפצ'ץ' אותו ולהכניס לגליל אחר. כן, הגליל השני, תשאירו אותו שלם. כן, איכשהו אני מנסה לעקוב אחרי מה שקורה פה. נראה לי אני צריכה לעשות רענון לדף פייסבוק כדי לראות אתכם בלייב. וואי, וואי, וואי. נשתיק את עצמי. לא, זה עדיין לא בלייב, משום מה אני לא מצליחה לראות את הלייב, אבל אני מקווה שאתם כן מצליחים לראות אותי. כן? יופי. אז עשינו כזה גליל בתוך גליל, זו רק ההתחלה. עכשיו אתם תצטרכו רדיד אלומיניום. כן? או בשפה העממית, נייר כסף. ככה זה נקרא בשפה העממית. אז נייר כסף, אנחנו לוקחים פיסה קטנה, לא צריך הרבה, אתם רואים זה כגודל כף היד שלי, ואני מכסה את הגליל השלם, מכסה אותו, ועוטפת אותו ברדיד, ככה. כן, תעטפו את הגליל השלם ברדיד, פה אתם תצטרכו גומיה כדי להצמיד את הרדיד, אם מישהו מסתבך, תבקשו מההורים שלכם שהם יעזרו לכם. אז זה מה שיצא לנו בינתיים. אתם יכולים אפילו, שזה יהיה יותר יפה, לגזור את כל הבלגן פה, כן, שזה יהיה יותר יפה כזה, אבל ממש לא חובה. אני בעיקר עושה את זה עכשיו, למה? כדי לתפוס את הזמן ולתת לכם מספיק זמן ליצור את מה שאני עשיתי, כי אני עושה את זה אולי מהר מדי, אז כדי שיהיה לכם זמן לעשות את זה בקצב שלכם. אז הנה זה מה שיצא לי. כן, אני מסובבת את זה, מראה לכם את זה מכל הכיוונים. זו רק ההתחלה, עוד לא עשינו כלום. מה גם זה אטום, אם אתם מסתכלים. רדיד אלומיניום זה לא משהו שקוף, זה אטום. ועכשיו מגיע הזמן החשוב, הרגע החשוב. אני שוב אשתף איתכם ממש לדקה מצגת. למה? כי עכשיו אתם צריכים להחליט מה אתם רוצים לראות בטלסקופ שלכם. מה אפשר לראות בטלסקופ? אנחנו כבר למדנו על זה. אפשר לראות בו גלקסיות, כמו למשל הגלקסיה הספירלית הזאת. היא נקראת ספירלית כי יש לה צורה של ספירלה או שבלול, כן? גם להוריקן יש צורה של ספירלה, גם לטורנדו יש צורה של ספירלה, אז זו גלקסיה שנקראת גלקסיה ספירלית, יש הרבה כאלה. בטלסקופ אפשר לראות גם צבירי כוכבים כדוריים, כדור ענק של המון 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 שמשות, מאות אלפי שמשות בצורת כדור, כמו כדור שלג ענק. וגם בטלסקופ אפשר לראות צבירי כוכבים פתוחים. זה הרבה פחות כוכבים, הם הרבה יותר צעירים, והם לא יוצרים צורה של כדור, אלא סתם כזה מפוזרים בשטח. אז תבחרו אחד משלושת הדברים האלה. למשל, אני רוצה ליצור, מה אני רוצה ליצור? צביר כוכבים כדורי. ככה בא לי. בא לי צביר כדורי. מה אני עושה? עכשיו אני אקח את הקיסם. כן, אני לוקחת קיסם. אם אין לכם קיסם, אפשר מחט. אם אין לכם מחט, אפשר שיפוד. או כל דבר חד אחר, רק לא להיבצע. ואני עושה חורים בטלסקופ שלי בצורה של מה שבחרתי.
אתם זוכרים, אני בחרתי צביר כדורי, אז זה מה שאני אעשה. מקודם בחרתי בגלקסיה, אז הנה אתם רואים את הצורה של גלקסיה שפשוט חוררתי בגליל שלי. ואני עכשיו שוב אחזור ואדגים לכם את מה שאני עושה בגדול. הנה הטלסקופ שלי, יותר נכון פלנטריום, כן? זה יותר מדויק. ובאמצעות קיפוד, כמעט אמרתי, באמצעות השיפוד או הקיסם הזה, אני מחוררת, טוב, זה קצת קשה לחורר כך שאתם תראו, אני מחוררת הליבר עכשיו, אני אעשה מלא מלא כוכבים באמצע, קשה קצת לעשות את זה, עכשיו אני אסתכל רגע על מה שאני עושה, אז אני אראה לכם, תיזהרו כי זה יכול להיקרה, אבל לא נורא, אם זה נקרא, לוקחים פיסה חדשה של רדיד אלומיניום וחוזרים על אותו דבר או אולי על אובייקט אחר, ואגב אתם יכולים לעשות כמה כאלה, לא אחד, לא שתיים, אלא מלא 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 כאלה, כן הנה צביר הכדורי שלי, וופ, ואני גם אעשה כמה חורים בקצוות, שזה סתם כוכבים אקראיים שנמצאים ליד, והנה זה מוכן. עכשיו, זה עדיין לא הסוף, יש לנו משהו הרבה יותר מגניב, ועכשיו אתם תצטרכו לקחת את הפנס שלכם, אפשר את הפנס של הטלפון של אמא שלכם, ולהדליק את הפנס, להעיר בתוך המכשיר שלכם ולהקרין אותו על הקיר כמובן. בואו נכבה את האור, אני עכשיו הולכת לכבות את האור, אל תיבהלו. כיביתי את האור ועכשיו תראו מה יצא לי, אני מקרינה על הקיר, תראו יש לי צביר כדורי על הקיר ממול, איזה יופי, איזה מגניב. בואו נשתף איתכם לרגע שוב את המצגת, אני אצמצם את הפרצוף שלי ושוב אראה לכם במצגת מה ניתן לעשות, ואני אתן לכם גם כמה טיפים ממש ממש מגניבים למה עוד אפשר לעשות. אז קודם כל אתם יכולים ליצור כל דבר שבא לכם, אתם יכולים ליצור או גלקסיה או צביר כוכבים פתוח או צביר כוכבים כדורי. אני אגיד לכם למה אתם לא יכולים ליצור קבוצת כוכבים, הטכנית אתם יכולים אבל זה יהיה לא נכון, כי קבוצת כוכבים זה משהו מאוד מאוד גדול בשמיים, לא צריך טלסקופ בשביל לראות קבוצת כוכבים, אתם גם לא תוכלו לראות קבוצת כוכבים בטלסקופ, כי קבוצת כוכבים ענקית היא לא תיכנס לטלסקופ, כן? טלסקופ רואה דברים קטנים ומאוד מאוד רחוקים, בפועל הם ענקיים, אבל הם נראים לנו קטנים בשמיים. עכשיו, עוד דבר שאתם יכולים לעשות זה כמובן לצבוע את הטלסקופ שלכם, לקשט אותו כדי שלא יראו שזה גלילי נייר טואלט, כן? תקשטו אותו, תציירו עליו, תדביקו עליו דברים, תגזרו מרדיד אלומיניום כוכבים או תדביקו מדבקות כוכבים אם יש לכם. ומה עוד? אתם יכולים לעשות דבר ממש מגניב. אתם יכולים לקחת נייר צלופן צבעוני או אפילו צלופן ממש שקוף, כן? כמו שקיות לסנדוויצ'ים, ולצייר עליו בטוש שקוף, כן, חצי שקוף כזה, בכל צבע שבא לכם, ולחסות את הטלסקופ שלכם, ואז להאיר ותראו גלקסיה או צביר כוכבים אדום, או כתום, או ירוק, או כל צבע שבא לכם, וזה ממש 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 מדליק. אז אלה הדברים שאתם יכולים לנסות לעשות, ואין לזה סוף, כן? זה המון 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 דברים, אתם יכולים עכשיו לשבת שעות. אני רק אזכיר לכם שאתם, יש לכם שיעורי בית, נכון? יש לכם שיעורי בית, רגע, אני מנסה למצוא אתכם, הנה את הפרצוף שלי, שיעורי הבית שלכם זה למצוא את צדק האמיתי בשמיים, אז אני מקווה שתעשו את זה כל עוד אין עננים וכל עוד לא מאוחר מדי, הוא כבר מופיע בשמיים, במזרח,
לכו תמצאו אותו, תזכרו את הסיפור של גלילאו גלילי, תראו במשקפת את הירחים שמקיפים את צדק. וזהו, אני אגיד לכם המון המון תודה, כל הכבוד שהשתתפתם בפעילות, וכל הכבוד לכל מי ששרד עד הסוף ועשה איתנו יצירה. בואו נבדוק עם יעל רגע שאולי יש לנו עוד שאלות בינתיים, כי אני לא רואה אתכם בלייב משום מה, הוא מראה לי את זה בעיכוב רב. אז אם עכשיו הופיעו עוד שאלות, אני אשמח לענות. או, מהמם. בואו נתחיל מטלסקופי חלל, כן? טלסקופי חלל זה למעשה טלסקופים כמו שיש על כדור הארץ, שפשוט שיגרו אותם לחלל. אבל מן הסתם לא שיגרו טלסקופ קטן, השתדלו לבנות טלסקופ גדול, עם מראה ענקית, ואותו לשגר לחלל. תשאלו אותי, בשביל מה לשגר טלסקופ לחלל? יש לנו כמה דברים. א', יש לכדור הארץ אוויר. אמנם זה ממש עוזר לנו לנשום ולחיות, אבל זה מפריע לטלסקופ. אז כדי שהאוויר, האטמוספירה, לא תפריע לטלסקופ לצפות, משגרים אותו לחלל. אבל זאת לא הסיבה היחידה. יש עוד סיבות. למשל, טלסקופ החלל ווב, הכי מפורסם, שוגר לפני, וואו, כמעט שנתיים, אימאלה, איך הזמן טס. הוא למשל רואה חלל לא כמו שהעיניים שלנו רואות, הוא רואה חלל בתת אדום, אינפרה אדום. זה משהו שהעיניים שלנו לא רואות. וזה גם משהו שהאטמוספירה שלנו חסומה אליו. היא לא מעבירה אורך גל אינפרה אדום, היא מעבירה רק חלק קטן. אז הוא פשוט לא יכול מכדור הארץ לראות שום דבר בגל אינפרה אדום. הוא חייב להיות בחלל. אז שיגרו אותו לחלל, למיקום מאוד מאוד מסוים, קיררו אותו, כי הוא חייב להיות מאוד מאוד קר. אגב, אם שואלים אתכם מה הדבר הכי קר במערכת השמש, זה לא אורנוס ולא נפטון ולא פלוטו, זה המצלמות האינפרה אדומות של טלסקופ החלל ווב. זה הדבר הכי קר במערכת השמש שלנו. כן, מאוד מצחיק. והשאלה, הייתה שם עוד שאלה, נכון? משהו על גלקסיות? מה ההבדל בין גלקסיה לצביר? יפה. צבירים, חבר'ה, זה משהו שנמצא בתוך הגלקסיה שלנו. בגלקסיה שלנו יש מאות צבירים פתוחים, ערפיליות, כוכבים בכלל יש מיליארדים. צבירים כדוריים יש כ-500 בגלקסיה שלנו. זאת אומרת, גלקסיה זה דבר ענק, זה כמו ארץ ישראל. בארץ ישראל יש הרבה ערים. תל אביב, ירושלים, בית שמש, אילת, קריית שמונה וכולי. יש גם הרבה פארקים, כן? יש את הפארק הלאומי ברמת גן, פארק הירקון, כל מיני פארקים לאומיים, שמורות טבע וכולי. יש גם הרבה נחלים, נחל ירדן ונחל ירקון ואלכסנדר ועוד מלא, וחצבני והרבה, כן? אז בארץ ישראל יש מלא דברים, גם בגלקסיה יש הרבה דברים. אז כמו שבארץ ישראל יש הרבה ערים, או הרבה שמורות טבע, כך בגלקסיה יש הרבה צבירים כדוריים, הרבה צבירים פתוחים, הרבה ערפיליות. לעומת זאת, יש גלקסיות אחרות, כמו שיש ארצות אחרות, חוץ מארץ ישראל, כן? אז בגלקסיות אחרות, גם שם יש צבירים, ערפיליות, כוכבים, מערכות שמש וכו'. כן? אז בעצם ההבדל הוא בקנה מידה מה נמצא איפה? צבירים נמצאים בתוך הגלקסיות. אחלה, עוד שאלות? אל תתקמצנו, לא להתקמצן על השאלות. איך מצלמים תמונות של החלל? וואו, תקשיבי, מעייני, זאת תשובת מיליון דולר, כי התשובה היא בעצם סדרת הרצאות, כן? זה מאוד מסובך. הכי פשוט זה ככה. זה כמו שאני מצלמת. אני לוקחת טלסקופ, מכוונת אותו לירח,
לוקחת את הנייד שלי, מצמידה לטלסקופ, הידיים קצת רועדות, רואים קצת מטושטש, אבל אני מספיקה ללחוץ על צלם, ווואלה, יש לי צילום של הירח עם המכתשים ועם ימות בזלת. אבל אם אני רוצה לצלם משהו מאוד מאוד רחוק וחיוור כמו גלקסיה, זה כבר סיפור ממש ממש מסובך. אתם צריכים טלסקופ עם מנוע שיעקוב אחרי השמיים, כי כדור הארץ זז, ולכן השמיים נראים לנו זזים לכיוון ההפוך, וצריך לאסוף הרבה אור, אז לא מספיק ללחוץ פעם אחת, צריך לשבת שעות, שעות על גבי שעות, זה חתיכת עבודה. צילומים האלה זה חתיכת עבודה, כן? אני כבר לא מדברת על מסננים, פילטרים וכל זה, כן? ולא מדברת על צילומים באורכי גל אחרים, שזה עוד סיפור. אז זה בגדול. תודה רבה לכל הילדים שהיו איתנו. בבקשה, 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 תשתפו את הוידאו הזה, הוא נשאר בפייסבוק בלייב לחברים שלכם, ותירשמו לקורסים שלנו לילדים וגם למבוגרים. מתחילים כבר שבוע הבא בחלק מהמקומות, כנסו לאתר של עולם האסטרונומיה. אני אבקש מיעל גם שתשים את הקישור לקורסים בתגובות מתחת לפוסט. קריית אונו, חולון, בית ספר תל נורדאו בתל אביב, מוזיאון ארץ ישראל בתל אביב, ספריית בית אריאלה בתל אביב, פתח תקווה, אשכול פיס. מה פספסתי? בטוח פספסתי משהו. אני מתנצלת אם כן, תסתכלו באתר ובבקשה תעזרו לנו ותירשמו ותבואו לקורסים שלנו. אז שיהיה לכם סוף שבוע נהדר, שקט, נעים, בלי אזעקות, ועם ישראל חי, ביחד ננצח. ביי ביי לכולם!